השיר הזה ככה. בוא נסביר. הוא יודע, תקשיב, בוא נסביר. בוא נסביר איך זה הכל עובד. הוא נגיד נזכר במשהו. אז הוא מתחיל לצחוק. למה הוא צוחק? כי לא, כי אם הוא היה רציני, לא היה נעים לו לצחוק על זה. לא היה נעים לו לחשוב את המחשבה הזאת. אז הוא אומר, לא, זה בצחוק, זה בצחוק. זאת אומרת שאם מישהו צוחק, זה אומר שהוא, זה אומר שהרגש שאותו הוא מרגיש, הוא לא יכול להרגיש אותו אם, אם הוא יהיה רק הגיוני. אם אתה תהיה רק הגיוני, אתה לא תצליח להרגיש את הרגש הזה. אז אתה חייב כאילו להגיד, אני רוצה לברוח קצת מהשכל. ולהרגיש את זה. אז הצחוק שלך תמיד קשור לחוסר היגיון לפי ההגדרה הזאת? כן, מי אמר שאני צודק? תחשבי שצחוק והיגיון. אני חושב שאני חושב למה אתה עומד אליו, אם אני מסכימה איתך. כן, אם את תתבונני, תראי שבאמת צחוק והיגיון, זה גם כן סוג של שני הפכים. זאת אומרת, אני לא מדבר איתך בצחוק, אני מדבר איתך ברצינות. תגיד לי מה אתה אומר ברצינות. זאת אומרת שהצחוק הוא כאילו מאפשר לך להיות במקום לא הגיוני. בעיניך, כי יכול להיות שהוא מאוד הגיוני, רק בעיניך כרגע הוא לא הגיוני, והצחוק נותן לך להיות בו. צחוק זה כאילו, תקשיב, זה לא ברצינות, עכשיו אני יכול לעשות מה שאני רוצה. מה, אז במקום שחוסר ההיגיון נהיה לך הגיוני, כבר אין מקום לצחוק בעולם שלנו? עוד פעם, עוד פעם. אין מקום לצחוק, סתם, מה קשור? לא הבנתי מה את אומרת. אני בודקת עם מנגנון הצחוק הזה, עם המנגנון שאתה מציע עובד כל הזמן. כן, בוא נבדוק. זה השיטה שאמרת לבדוק. ואם אני מגיע על המקום שאתה אמרת שההפך של צחוק זה רצינות, רצינות, סלש, היגיון, סלש, סלש, סלש. שזה הפכים, ולמעלה זה מתאחד לאחד, אז במקום שזה מתאחד לאחד, אז אתה כבר, במקום שאתה צוחק על הכל, אתה כבר רציני, נכון? באחד זה אחד, אוקיי, ו? אז שנייה לפני האחד, בצחוק, כשאתה צוחק כבר על הכל, לוקח הכל בצחוק, אז אתה כבר רציני לגבי כל הדברים, כי כבר אין לזה משמעות, נכון? נניח. נניח. אז מה שאמרת לגבי השימוש בצחוק הוא לא מסתדר. תקשיבי משהו מסוים, אוקיי? כל חוסר היגיון יש בו היגיון. כל חוסר היגיון יש בו היגיון. גם משוגע יש לו היגיון. בדיוק. בסדר, שתייה. אבל יש את ההיגיון שאיתו אתה חי, ויש את ההיגיון שאתה אומר זה היגיון של משוגעים. כל אחד ואחד יש בתוכו דברים שהוא אומר זה לא הגיוני. זה במסגרת ההיגיון. אז מצד השכל שלך אתה אומר זה הגיוני וזה לא הגיוני. אז כשאתה רוצה לחוות דבר שהוא לא הגיוני בעיניך, שהוא כן הגיוני, כי אחרת לא היית חושב עליו בכלל. אתה רוצה לחוות אותו, נגיד קרה לך משהו ואתה נבוך נגיד, אבל אתה אומר רגע, אבל זה לא כל כך גרוע, ואתה נגיד רוצה לצחוק על זה, אבל בהיגיון, אם אתה מצמד רק להיגיון היומי שלך, אתה לא יכול לצחוק על זה. אז אתה כאילו מכניס את הצחוק ואז הוא כאילו נותן לך ספייס, זה כמו תוספת חדר לבית, אתה כאילו יש לך עוד מקום, אתה כאילו יכול לשחרר. אתה כאילו לא כבול בתוך התבנית החשיבה הרגילה. את אמרת לשחרר, נכון? אתה כאילו, אתה נמצא בתוך תבנית חשיבה מקובעת, שאתה צריך לחשוב בצורה סיסטמטית מסוימת, שאסור לך לצחוק על מישהו אחר, שזה לא הגיוני, ואז הצחוק, אתה אומר, לא, זה בצחוק. זה בכאילו. נגיד שאתה מישהו משקר, אז הוא אומר, למה אתה משקר? הוא אומר, זה בצחוק. מישהו עושה דבר רע, למה עשית דבר רע? זה בצחוק. זאת אומרת, הבצחוק הזה, הבצחוק כאילו נותן לו עוד, מגדיל לו את הטווח, את האופציות. לא, אבל צחוק לא חייב להיות קשור למשהו לא נעים, תמיד. צחוק זה אומר, תני דוגמה לצחוק, על משהו מסוים. משהו שגם, זה לא קשור למשהו לא נעים. לא, זה אומר שאתה מרגיש, לא, אתה מרגיש שאם היית רציני, או אם היית רובוט, לא היית יכול לצחוק על זה. לטוב או לרע. זאת אומרת, אתה מרגיש שההיגיון שלך, לא ההיגיון, ההיגיון שלך כרגע אומר לך שזה לא הגיוני מה שאתה חושב, אז אתה אומר, לא, זה מצחוק. לא, למה? סתם נגיד, לדוגמה, שאמא נגיד עושה מוצי לילד שלה וצוחקת כמה שהיא מאושרת. מה זה קשור לאימא? בוא נחשוב, רגע. בוא נחשוב. לא, תעצור, תעצור. בוא רגע, תעצרו, תעצרו, תעצרו. נגיד אמא שעושה מוצי מוצי והיא צוחקת. והילד עושה לה זה והיא צוחקת. למה היא צוחקת? כי אם הייתה הגיונית היא לא הייתה צוחקת, כי היא קולטת שהיא דפוקה בראש. בן אדם אחר מהצד אומר, תראה, זו דפוקה. כאילו, מה עובר עלייך? אז היא אומרת, לא, זה בצחוק, זה בצחוק, זה לא ברצינות. כאילו, מה, ברצינות אני אעשה כזה דבר? זה בצחוק. כאילו, המקום שבו הרצינות לא מצליחה להכיל את הרגש שלך... אתה יכול גם לקרוס אז. חכה, לא לפני זה, אני מדבר על קונטרסטים. אז למה רק לצחוק? אם זה כאילו חוסר היגיון, אתה יכול להגיד, בסדר, אני צוחק. לא, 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 לא
שנייה, אני אומר משהו אחר. יש רצינות וצחוק, זה שני הפכים. כן. עכשיו, יש מקומות מסוימים שאתה רוצה להרגיש משהו, אתה רוצה לבטא משהו, אבל אתה יודע שברצינות אתה לא יכול לבטא את זה. אז אתה אומר, איך אני אבטא את זה? אז אני אגיד שזה מצחוק, אז אני יכול לבטא את זה. כן. זה ביטוי שלא... זאת אומרת שתמיד צחוק יש בו סוג של אי-נעימות עבור זה שצוחק. זאת אומרת, שאם מישהו צוחק, זה סימן שהוא לא שלם עם עצמו עד הסוף. סימן שברצינות שלו, הוא לא יכול להכיל את הרגע שיש לו בצחוק. אז זאת אומרת, אם אני פוגש אדם שהוא צוחק כל הזמן, יש לי חבר חכם. זה אומר שהוא מנסה נגיד להקליק משהו. שהוא כל פעם צוחק, יענו איתו, אני מדבר, זה אומר נגיד שהוא מנסה... הוא כל פעם חייך, כל פעם צוחק, כל פעם. תראה, מחייך זה דבר אחר. לא, לא, כמובן, הקו החזק שלו זה צחוק. זה בן אדם, בעיקרון, בדרך כלל זה אנשים שמנסים להדחיק. הוא לא מסוגל לחיות את החיים הרגילים, אז הוא כל פעם מנסה כאילו לברוח לאיזה עולם אחר. אז הוא אומר, לא, לא, זה מצחוק, זה מצחוק. כמו לצנים כאלה סיברתי. הוא לא מסוגל להיות מי שהוא, הוא לא מסוגל כאילו להגיד זה ספה וזהו. לא, הוא צריך לצחוק על זה, אתה מבין? כי הוא צריך לבטא משהו שהוא... כאילו, השכל שלו לא נותן לו להכיל את מה שהוא מצליח להכיל כשהוא צוחק. זה תמיד ככה. אני מבין משהו במה שאתה אמרת. אתה אומר, מי שמגיע למצב שהוא לא יכול להכיל את ההיגיון הזה, אז הוא לא יכול להיות ברצינות, אז הוא אומר סתם סתם, זה בצחוק. אבל הוא לא בצחוק, הוא במלוא רצינות אומר את זה. לא הבנתי אותך. את אומרת דברים מאוד מורכבים, אתה רוצה להסביר אותם. בהגדרה שלך, כפי שאני הבנתי אותה, אז המקום שהצחוק התבטא, כשאדם מגיע למקום של רצינות שהוא לא יכול להכיל אותה, ואז הוא אומר, סתם... לא, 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 אני אדייק, אני אדייק משהו אחר. נגיד שקורה לך משהו. כן. וההיגיון שלך אומר לך שאתה אמור להרגיש רגש מסוים. אבל בתוכך יש עוד היגיון שאומר לך שאתה צריך להרגיש עוד משהו. והשכל שלך אומר לך, רגע, אבל אתה לא יכול להרגיש את זה, זה לא הגיוני. ואתה כן רוצה להרגיש את זה, אז אתה צוחק. ואז אתה אומר, כן, זה בצחוק, אז אני יכול להרגיש גם את השני. אם אני מורכבת, אז תנסי להבין אותם. בן אדם חי, קורא לו אירוע מסוים. עכשיו, ההיגיון שלו אומר לו, הרצינות, ההפך של הצחוק, הרצינות שלו אומרת לו, החשיבה הרצינית שלו אומרת לו, שהוא צריך להרגיש, לחשוב משהו מאוד מסוים. אבל בתוכו, הוא מרגיש לו עוד רגש פנימי יותר, שאומר לו, לא, אבל יש לזה עוד היבטים, יש לזה עוד משהו. אבל אז השכל אומר לו, מה זאת אומרת? אבל זה לא ככה, מה אתה צוחק? מה, כאילו, לא, אבל זה לא ככה. אז הוא, עכשיו, אז איך הוא יבטא בכל זאת את המקום האחר שבו? אז הוא צוחק. אז כשאתה צוחק, אתה יכול להכניס פנימה מה שאתה רוצה, כי זה לא מחויב, זה כאילו אין מחויבות. זה לא קשר מחייב, זה מצחוק. כאילו, אתה לא מחויב לשכל באותו רגע, אתה לא מחויב לכללים הרגילים. ברור שגם כשאתה צוחק זה בהיגיון, יש לי שם איזה שכל כלשהו, אחרת לא היית צוחק בכלל, ברור, נכון. אבל, זה, אבל בעיניך אתה כאילו לא מחויב לרגיל, אתה לא מחויב לשכל הרגיל שלך. הבנת? ממש לא. אז מה כן הבנת? מי הבין? תסביר אתה. זה כמו... כמו כל שני הפכים, נניח צוחקת ממשהו. אז זה כאילו ההפך שלו. זה כאילו נותן לך את התזוזה הזאת, נותנת לך את האפשרות להבין גם את הרצינות וגם את משהו שונה שהוא שונה ממנו, ההפך שונה, זה לא משנה. הצחוק נותן לי להבין את זה? כן. לא, לא, הצחוק נותן לך להכיל עוד משהו. בסדר, לא משנה, נו. עוברים על הכוונה. הוא מוציא לך בעצם לך בצמצום. נכון, כי הרצינות היא סוג של צמצום, שאם היית רק רציני, לא היית יכול להרגיש את מה שהרגשת. והצחוק מאפשר לך להרגיש את מה שהרגשת. קחו את כל המקרים בעולם שאתה צוחק בהם, ותבדקו שאם הבן אדם היה רק בן אדם רציני לגמרי, ולא היה לו חוש הומור במרכאות, הוא לא היה צוחק. למה? למה בן אדם בלי חוש הומור לא היה צוחק? כל אחד שמסבים. לא, שנייה, למה? לא, כי זה אומר, כי יש איזה היגיון מסוים שאומר שאתה לא אמור לחשוב את זה. לכן אומרים, אין לו חוש הומור. הוא לא יכול לחשוב בצורה לא שגרתית. זאת אומרת שכשאתה, יש לך איזה שטנץ חשיבתי,
ואם פתאום אתה רוצה לחשוב משהו אחר, אז זה מתפרץ בצורה של צחוק, ואז אתה כאילו לא דופק את המסגרת הרגילה. אתה כאילו אומר, אני לא בוגד במולדת, זה רק בצחוק אמרתי את זה. אני אגיד לך מה אני חושבת, אני מרגישה שמה שאנחנו מגדירים עכשיו, שזה היה קל יותר להבין את מה שאתה מדבר כרגע, בין רצינות לבדיחות, לא לצחוק כצחוק, כי צחוק זה להסכיר. צחוק זה ביטוי של עוצמה. זה עשייה של משהו. אוקיי. ואני מתחברת למה שאביבה אמרה, שזה שחרור, הצחוק עצמו. שחרור ממה? מהרגע הזה שאתה הגדרת אותו. אתה מבין מה אני מתכוונת? אני לא רוצה, אני אומר, השאלה אם את הבנת. הנקודה היא פשוטה, זאת אומרת שאתה בחוויה שלך חווה צמצום, שיש רגש מסוים, שכל מסוים, מחשבה מסוימת, חווה מסוימת, שאתה לא יכול לחוות אותה אם רק תהיה רציני. למה? כי מה זה רציני? רציני פירושו שאתה משתמש בשכל שלך הרגיל. ואתה מרגיש שאתה לא יכול בשכל הרגיל לחשוב כזה דבר. לא נעים לך בשכל הרגיל לצחוק על מישהו שנופל. לא, לא הגיוני. אז אתה אומר, לא, זה מצחוק. כאילו מה, מישהו נגיד הסטנדאפיסט אומר משהו מטופש. אז ההיגיון אומר שזה מטופש. אבל אתה אומר לא, אבל יש בזה גם איזה שכל, אני רוצה כאילו לחוות את זה הגיוני, אתה אומר לא, זה מצחוק. יש מושג שנקרא... כמו נגיד קורים, רגע, רגע. זה מגזזה, כאילו שיש לך חוסר מחשבה שאתה לא יכול לחשוב על זה. כאילו, איך זה נקרא... שאתה לא יכול לחשוב על זה ברצינות. כאילו שיש לך איזה שתי דברים שמתנגשים, שאתה לא יכול להכיל את שתיהם, אז אתה יכול גם כאילו... כשאתה לא יכול להכיל את שתיהם בהיגיון, ואתה רוצה להכיל את שתיהם... כן, אז יש לך איזשהו שחרור. אני חושב שיש לזה שורש יותר עמוק אפילו. כן, מה עמוק יותר? נראה לי. אני מרגיש את זה כאילו שזה ביטוי, כשאתה אומר, כשאתה מסתכל על משהו פתאום שהוא לא לוגי, שזה פתאום מצביע עלינו שכאילו השכל שלנו הוא מאוד מצומצם ומאוד מוגבל. ואנחנו לא יודעים איך להתמודד עם סיטואציה שהיא מעבר לזה. ואז אתמול זה סוג של הדחקה במרכאות, שוואלה רגע אנחנו לא יודעים הכל, רגע מה, משהו פה כאילו לא מסתדר, לא הגיוני. אז זה סוג של שחרור של החוסר הזה, של ההרגשה. אבל למה בסוף צחקת? כי? כי אני מרגיש שזה לא הגיוני לי, לא הגיוני לי, ואני לא יודע איך להתמודד עם זה, לכן אני צוחק. אז אבל למה צחקת? כל פעם שיש לך משהו לא הגיוני, שיש לך תרגיל במתמטיקה שאתה לא מצליח לפתור, אתה מתחיל לצחוק. כן, לא הגיוני, וזה מביך אותי גם. לא הגיוני, ואתה רוצה להרגיש כלפי זה רגש מסוים, ואז אתה לא מצליח להרגיש אותו בהיגיון, אז אתה מרגיש אותו בצחוק. זה מה שאני אמרתי. כאילו יש פה איזה סוג של... זה לא בגלל שזה לא הגיוני לך. בסוף, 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 אתה אומר עוד משהו שמעורר את הטריגר של הצחוק. אבל בסוף, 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 הצחוק הוא המקום שבו אתה יכול להיות לא הגיוני. ההפך של צחוק זה הגיוני. נכון, ולמה אמרתי את זה? למה אמרתי שכאילו יש איזה שורת יותר? כי יש איזה סוג של, כאילו, זה משהו, כאילו, זה ענף של איזה משהו שיותר, כי אנחנו מאמינים, יש איזה משהו...